קשה עם החדשות פה, אז לפעמים אני לוקח את האוטו ונוסע הצפונה. Hi, I'm Maya, and I'm from Charlotte, North Carolina, and everyone's been really nice because I'm new. ברוכים הבאים למחנה! Welcome back to camp! Welcome to camp! את הראש דקה ככה להירגע תן לי להניח את הראש דקה שים לי איזה זוהר לרגע בקטנה משהו נעים לנשמה תן לי להניח את הראש דקה our favorite part of camp is free food יש את העניין הזה הכלכלי וכולנו חרוצים אך בינינו אנו עובדים אבל עובדים עלינו אז מחכים למזל בתורים ומבטיחים עוד חלומות לילדים I'm excited to change the clocks! שתיים דקות! אני חייב להתנתק, היה דיון מרתק הכל נשמע כמו הזקה חייב לחבות רעשים מאומות רק מוזיקה תפיק את המועקה אז שים לי איזה עריקה חלי רגע תן לי להניח את הראש דקה שים לי איזה זוהר לרגע בקטנה משהו נעים לנשמה שים לי איזה מייל, שוט של תקווה שמון אחד נעים עם קצב מנגינה It's the first day, second session, we just got here and we like to dance! וקשה קשה נכון, אבל אין ברירה אחרת השקט מהעדר לך הארץ נעברת אז מנסים למצוא זאת מן הקטנה מוערת הראש אולי בורח נשמה נשארת חייבים להתנתק היה דיון מרתק הכל נשמע כמו הזקה חייב לחבות רעשים מאומות מוזיקה תפיק את המועקה אז שים לי איזה עריקה חלי רגע תן לי להניח את הראש דקה שים לי איזה זוהר ברגע בקטנה משהו נעים לנשמה To the Darom will bring you unexpected happiness. And it did! Well.